זמן כנסת, שבוע חדש, שבוע טוב, תודה שהצטרפתם אלינו, שלום לאבי גרינצייג. שלום וברכה. מה העניינים? דבש. תכף נשמע מה היה בסופש. דינה, דיין, מה העניינים? כמעט עשיתי כפיים כמו בפטריוטים. מה קורה? פריימריז בעבודה, תכף נשאל אותך. אתה רק גרמן, מקור ראשון, שלום, שלום. שלום, אחר צהריים טובים. מה קורה בפוליטיקה? הכל בסדר, רגוע? 79 יום, משהו כזה, 79 יום לבחירות. מי סופר כשנהיה? אבל מי סופר, ו-29 יום להגשת הרשימות, שזה בעצם התאריך. אופה, רביעי בפברואר. רביעי בפברואר, כן. הגשת הרשימות, שם מתחיל הקמפיינים. בדיוק, ועד עכשיו אנחנו, עד אז אנחנו ברשימות, שמות, אנשים, בכירים, ייחודים. אנחנו כבר יומיים בלי מפלגה חדשה, אתה רואה? משהו קרה? רגע, רגע, היום, היום קמה מפלגה חדשה. קוראים לה התאחדות, משהו כזה. אה, אני סתם אמרתי. איך החבצנו? שלחנו, קיבלנו מייל. מי הפעם הכוכב? תוסיפו אותי לרשימת התפוצה, זה לא בסדר שלא קיבלתי. רגע, אני חייב לדעת, מי הפעם הכוכב? זליכה, זליכה בית, ניסן קורן גימל. תכף אני אגיד לך משהו על זליכה, על פרופסור זליכה, אולי זה יפתיע אותך. מה שכן, חברים, תכף נראה ציוץ של מרב מיכאלי, פריימריז במפלגת העבודה, כן, בית המשפט המחוזי קבע. דינה דיין, תגובתך. כן, אני מאוד מאוד מבסוטית. אני חושבת שזה טוב, זה טוב למפלגה, זה טוב למדינת ישראל, זה טוב שבכנסת תהיה מפלגת העבודה. אני חששתי מהרגע שלא תהיה מפלגת העבודה. אני בכל מקרה מצביעה למפלגת העבודה, תמיד. רגע, החשש שלך נמוג? את שוכנעת את חושבת שתהיה מפלגת העבודה? אני חושבת שאם אנחנו הולכים לפריימריז והעליון לא יהפוך, ואני מעריכה שהעליון לא יהפוך את ההחלטה הזאת, אז הבאז הגדול שייווצר, ואני חושבת שגם תהיה התמודדות נשית, וזה יהיה סוג של רוח טובה בבחירות הגבריות המיליטנטיות האלה, ואני מאוד שמחה, אני מאוד שמחה. לא נעים לי לצנן לך את ההתלהבות. בואו נראה את הדברים של מרב מיכאלי, נגיד מרב מיכאלי הגישה את העתירה לבית המשפט, והמחוזי היום קבע, לא למחטף, לא להסקנות, כן לדמוקרטיה, כן לפריימריז בקרב המתפקדות והמתפקדים. אני מודיעה להתמודדותי לתפקיד יו"ר מפלגת העבודה, הגיע הזמן להחזיר את האמת, האמת זה הפתק של העבודה. אתה תסביר לנו את הסוגיה הזו. כן, בעצם לפני חודש בערך מעביר היו"ר אמיר פרץ החלטה שבין היתר הוא זה שמוסמך לנהל מסע ומתן מול כל מפלגה אחרת, וגם הוא זה שיקבע את סדר הרשימה ואת השריונים בה, בעצם לא נותן, לא משאיר פתח לאף אחד להתערב בתוך הדיל הזה שהוא רקם לקראת המרוץ לנשיאות. מה זה אומר? בעצם ההחלטה הזאת היום של בית המשפט המחוזי, חוץ מזה שהיא מביאה ניצחון למרב מיכאלי ופריימריז וכולי, היא תוקעת טריז בדרך של אמיר פרץ לנשיאות, ונסביר. הוא ויתר על ראשות מפלגת העבודה כדי להעמיד שם מישהו אחר, בני גנץ או כל פוליטיקאי אחר שירצה לקנות את המפלגה. צריך להגיד שהוא ניסה למכור לכל המרבה, אפילו לא לכל המרבה במחיר, לכל מי שמוכן לקחת. ואף אחד לא קנה. הוא פנה לציפי לבני, ושמעתי גם זה ספין של אהוד ברק, שאהוד ברק אמר, אם יתנו לי אני אבוא. אם יתנו לי אני אבוא. ברשותך, יש משפט עומד לי על הלשון. אמין מאוד. בשוק קפיטליסטי אין ביקוש למפלגה סוציאליסטית. אבל הוא באמת, הוא אמר לו. וזה עמד על הלשון. לא יכול להיות. כן, אבל אני אגיד לך משהו. אבל אתה קולט, רגע, תרצת את זה. זהו, וברגע הזה בעצם הדיל הזה סוג של מתפרק, זאת אומרת, אתה לא יכול להביא עכשיו מישהו, הוא לא יוכל להביא מישהו שיעמיד אותו במספר 1, והוא נגיד יהיה במספר 2-3, ויתמוך בו במרוץ הנשיאות. כל התוכניות שלו מבחינת... כל התוכניות שלו עכשיו התפרקו, אבל צריך להגיד, יש ערעור לעליון, צריך לקחת את זה בחשבון. אני אגיד ככה, גם אמרתי את זה למרב מיכאלי, שהייתה לי ציפייה שהמחוזי לא ילך איתה, כי בית המשפט לא נוהג להתערב בתוך עניינים פנים מפלגתיים, והפתעה גדולה בעניין הזה. בגלל שזה היה, זה היה, זה היה כבר פשוט כזה שכלה, זה היה כל כך מגעיל. כן, צריך להגיד, השוק הזה, המסחרה הזאת, צריך להגיד, העבודה... לסחור במפלגה באופן הארצי... אבל העבודה תמיד הייתה מפלגה של הסכונה, באמת. העבודה מפלגה דמוקרטית, או מה שנשאר ממנה לפחות דמוקרטי. נכון, נכון. ומרץ לקח והעביר הכל, את כל הסמכויות, גם מה שאתה... למרכז ולוועידה ולמה שנשאר לו. לוועידה, עכשיו ועידה מדובר בכמה... גם ועידה היא דמוקרטית, לא דמוקרטית. אבל זה אנשים שלו, זה אנשים שלו. אבל צריך לציין, יכול להיות ש פרץ התנגד לזה בתקופתו של אבי גבאי. לצד הזה. יום אחד דמוקרט ויום אחד לא דמוקרט. אני אגיד לך משהו על ה... האם את מתמודדת לרשות העבודה? אז רגע, אני רוצה להגיד משהו על זה. רגע, משהו מהותי על זה. כן. אחד הדברים שמאוד קשים לי לאורך השנים, זה שצריך המון כסף כדי להתמודד לכנסת. כן. זה דבר נוראי שאתה מגיע לכנסת רק אם יש ממון בכיסך, ואנחנו לא רואים נציגים שאין ממון בכיסם. זה מאוד מאוד קשה, אלא אם כן הם מונו באחת מהמפלגות ובאמת לא היו צריכים. וזה באמת קשה מבחינה כלכלית, יחד עם זה.
אני בהחלט שוקלת, אני חושבת על זה. שוקלת? כן. קודם כל, יש... אני מאוד רוצה, אני מאוד רוצה. יש לך דרמה פה, כותרת בשידור חי, את חזר בשידור חי. אני בעד דמוקרטיה. עכשיו, השאלה... אם באיזשהו שידור הזה אצל יערה, זה בטח. השאלה הבאה, וגרינצג, אולי תגיד לי אתה. מה יהיה עם מפלגת העבודה? אז אני קודם כל רוצה להתייחס במילה למה שהיא אמרה פה. בכל מקרה, המנהיג הבא של המפלגה יצטרך להוביל איזשהו איחוד, לא תהיה ברירה. אני חושב שזה כמו התזמורת על הטיטניק, חוגגים את הפריימריז על ספינה טובעת, ספינה ענקית וגדולה עם הרבה היסטוריה, אבל היא טובעת. אני לא רואה כמעט שום סיכוי שהעבודה תיכנס לכנסת הקרובה, אני ריאלי, באמת אין כמעט שום תסריט. אלא אם כן היא תהפוך, לא ייחודים, אלא אם כן היא תהפוך להיות הפלטפורמה של נגיד חולדאי, ניסנקורן, עופר שלח וכולי, באיזושהי רשימה ארוכה, ואז זה רק יהיה, את יודעת, בשביל השם מה שנקרא. יחד עם זה פריימריז, כמו שאתם יודעים, מייצרים הרבה באז. אני חושד... תמיד, ואני חושבת שזה טוב שיש פריימריז במפלגות. אני לא רוצה, לא נעים לצנן לך את ההתאהבות. ואם נגיד למצב שזאת תהיה המפלגה היחידה שאישה עומדת בראשה... אתם צריכים להיות מאושרים, אם בפריימריז יצביעו, כמה אמרת חברי וידאי? 3,000? אם יש 3,000 שתצביעים בפריימריז, תגידו תודה. מפלגה גוססת, מפלגה גוססת, ועוד נקודה על מה שאמרת קודם, על הייצוג, שזה סיפור יקר, זה כבר מנהג רומאי עתיק. גם ברומא של פעם, הקונסולים שהיו מייצגים את העם, היה קונסול שמייצג את העם, אבל הוא עצמו היה מהשכבה העשירה. וזה באסה. ובוא נגיד שיש עוד מפלגות בישראל שאנחנו מכירים את התופעה הזאת. נכון, קווים מקבילים, אבל גם רואים בליכוד, זאת אומרת, זה שתי מפלגות, נוסדו לפני כ-50 שנה על יסודות הדמוקרטיה, וגם בליכוד צריך להגיד, עברה החלטה אתמול בלילה במזכירות הליכוד של 6 שריונים שמוענקים לנתניהו, וכמובן ביטול הפריימריז, והיום יש דיון בבית הדין של הליכוד, ואומר נתניהו, איך אני יכול לבוא למצביעים כשיש מולי יריבים שאני לא מזלזל בהם, והם רוצים להביא מועמדים שלהם, ואומרים להם, אתה רוצה, תבחר, תיקח, רואים איך המסחרה הזאת עובדת, תבחר מקום שני, שלישי, רביעי, וישר אתה נכנס לרשימה, ואם אני עכשיו ארצה לשריין מישהו, מועמד ערבי, חרדי, ימני, לא משנה מי זה, אני צריך עכשיו להעביר את כל ההליך הזה במרכז, את כל ההליך הזה במפלגה, אף אחד לא ירצה... אבל יש פה משהו הוגן, לא נכון, אני לא מסכים עם זה, אני אגיד לכם גם משהו. נתניהו מקבל כעת רשימה שרצה, אותה רשימה שרצה בבחירות לפני בשלוש סיבים האחרונים, שכן הייתה מבוססת על פריימריז, וירדו ממנה כמה שמות, גדעון סער, מיכל שיר, שרן השכל, יפעת שאשא ביטון, יש איזה 5 שמות שירדו. עכשיו הוא אומר עצמו בצדק, אין ספק, אני חושב לאף אחד, כל סוקר וכל מי שמכיר את הפוליטיקה הישראלית, רשימת מחל בראשות בימין נתניהו, זה הפתק ששווה את ה-30 פלוס מנדטים. כן. לא עם כל אהבה, לא שבח שטרן ולא יהודה גליק ולא כל מיני שמות בעשירייה הרביעית. נכון שהבוחרים אליהם מושג בכלל מי יושב שם. כן. אומר נתניהו, אני צריך... בשביל למכור את הסחורה שלי, להביא עוד פעם את ה-30 וכמה מנדטים? כן, אבל... אני כאן צריך לשבץ במקום ה-50 וכמה. יש בזה צעד הוגן. אני לא דוחה. הוא לא פוגע בבוחר. לא, אבל הוא לא פוגע בהחלטת הבוחר. הבוחרים יקמו, מי שמקמו, מקבלים. היה כמה שתרשו, אומר מי מתמולי למלות את המקומות האלה. יש בזה היגיון. מפלגה דמוקרטית, אני מבינה שיש בהיגיון. דמוקרטיה זה טוב ויפה. אני לא חושבת שאפשר לקיים עכשיו פריימריז. בסוף פונה לדמוקרטיה של כלל הבוחרים. אבל בסוף מדובר במפלגה דמוקרטית. אין לי ספק שאם אנחנו נתגלגל לבחירות חמישיות, בתוך שנתיים ואני לא פוסל את העניין הזה, אתה יודע שאני לא פוסל את העניין הזה. יצטרכו פריימריז. אז יצטרכו פריימריז. זה מאוד מאוד. אגב, הוא אישר את זה במזכירות הליכוד. זה לא שהוא עשה פה איזה מחטף הנחתה מלמעלה, כמו שהיה בזמנו, היה כן איזה שריון שהגיע קצת בהנחתה. זה היה בלילה כזה, נכון? פה, הוא אישר את זה מסודר. אני צריך להגיד, עלות של פריימריז, לפחות בליכוד, היא 10 מיליון שקלים. כן, זה גם הלחץ של הקורונה, בקורונה זה הרבה יותר יקר. בקורונה זה הרבה יותר יקר. דבר נוסף יטריף היום את הזירה התקשורתית, תכף נראה ציוץ של צבי האוזר בעניין הזה, חבר הכנסת האוזר, מחוסן המיליון, התגלה כאישור מילי. תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. אני שמעתי אותו דרך. יש פה תעשייה דכדוך, יש פה תעשייה דכדוך. מה הבעיה? מה הבעיה בזה? אני לא מבין. יש פה תעשייה דכדוך. דרך אגב, זה תעשייה דכדוך. הוא ישב מזמן. ראיתי, לא הבנתי מה הבעיה. תעשייה דכדוך ותעשיית הנדסת תודעה. הוא אמור למות כאילו... כל מה שהם מנסים. זה להקטין את כל מבצע החיסונים האדיר, המטורף, הבלתי נתפס הזה. אני אפילו לא הבנתי לכם מקטינים, מה המקטין בזה? מה הם אומרים, שהוא היה צריך למות בעצם? ואז התחיל לך, ראיתי גם בסוף השבוע כל מיני מאמרים על הפוליטיקה של החיסונים. אז בהתחלה אומרים, מפאי, טוב שיש את מפאי. עכשיו אומרים, המחוסן המיליון יש לו עבר פלילי. אתה יודע, כל דבר, עכשיו פייק ניוז, זה לא רק לפרסם שקרים, זה גם לפרסם דברים לא רלוונטיים כדי להקטין את הסיפור הגדול. וגם נגמור לבן אדם את החיים, אתם שמעתם אותו? חבר'ה, בואו נראה את האוזר, שנבין על מה מדובר. כן. אני שמעתי את הבחור, את המחוסן המיליון היום, אני חושבת אצל בן כספית ואינון מגל. הוא התראיין גם אצל ליפקי ואמר שם. שהוא בכלל לא ישב על רצח. קודם כל הוא ישב מזמן, הוא כבר השתחרר. מדובר על בן אדם, הוא אומר, מהבוקר אני עם כאבי ראש נוראים,
אני מרגיש לא טוב. מה אתם רוצים מהחיים שלי? דינה, את נגררת לספין. אני הלכתי. נגררת לספין, זה בדיוק. מה זה משנה? לא ישב. זה בדיוק העניין. רצח 20 איש, מה זה משנה? אבל מה קטע? מה הסיפור פה? יש פה בן אדם. הבן אדם הזה יכול להיות שהוא צריך לקבל חיסון, בסדר? אבל האם... הכותרת היא לא נכונה. האם יכול להיות שהאיש הזה ישב על המסקה? אם הוא מחוסן המיליון. בואו אני אתן לכם רגע את הפירוש. מה זה משנה על מה הוא ישב? יש מקום, יש מקום. ואגב, הטענה הזאת לא הייתה בגלל שהוא רוצח. אלא איך יכול להיות שראש הממשלה, שהאנשים או השבק או המוסד לא בדקו עם מי ראש הממשלה? בדקו, בדקו של הנשק. בואו נראה את הדברים של האוזר. קדימה. חלטורה זה הסיפור של המנהיגות הזאת. כך במרוץ המחוסן למיליון, כך במאבק באלימות. כך בניהול המשבר הכלכלי, כך כמעט בכל דבר. צריך להגיד על האוזר, קודם כל להגיד על הסיפור של החיסונים שזה חלטור, אז זה היה מבחינתי. קצת מביך, כן. אבל ועוד דבר... זה כמו יורם לס שהצטלם אתמול... אבל מסביר שזה לא בעצם. אבל זה לפני חודש הוא הסביר כמה זה מסוכן. ועוד מילה על האוזר, הוא התראיין בגלי ישראל ביום, בשבוע שעבר. ואמר ששר שהוגש נגדו כתב אישום על פי חוק צריך להתפטר. זה לא נכון בעליל. לא רק זה, החקיקה אומרת הפוך. ואני מופתעת שאדם כמו האוזר, אם זה תגיד לי חבר כנסת... שהוא נופל בכל דבר. מופתעת שחבר כנסת כמו האוזר אומר דבר. תזכירי, זה בדיוק הפוך. יש הלכת דרי פנחסי, יש חקיקה של הכנסת שקובעת שלא צריך, ובגץ בא ותקף את זה עוד פעם. חוק יסוד הממשלה, כן. אבל אני אגיד לך משהו, כל הסיפור הזה, דעתי זה שגיאה שבכלל נגררו לדיון, על מורשה, על מה או לא מורשה, מה זה משנה על מורשה? אלה שתקפו את זה, חושבים שהבן אדם הזה צריך למות, מגיע לו למות? אז מה הנושא? אז להתחסן, הוא המחסן המיליון, זה סיפור. אני מקבלת את מה שאתה רואה אומרת. אבל אני חושבת שיש פה משהו יותר מזה, כי נתניהו הלך לאום אל פחם. בעצם הרי היו איזה 4,000 מתחסני מיליון. בואו נדבר על זה. וזה בעצם היה העניין. רגע, אבל אני חייבת להגיד משפט על מה שאתה רואה אמרה. התחושה היא שהניסיון של למקד את הדבר, זאת אומרת, אם זה היה ראש ממשלה אחר, לא היו מדברים. זה לא הייתה הכוונה שלי. בוא נשאל אותך אחרת. כן. האם זה היה בני גנץ או יאיר לפיד שהיו מביאים את המחוסן הזה, והיו יושבים והייתה הכותרת יושבת על רוצח, ולא, שהוא יושב על רוצח ולא ניתן. אז זה היה נחשף רק כאן ולא היו מפרסם לא הייתם אומרים הפוך. לא, מסכן האדם הזה. מסכן? בדיוק, זה רחמנות. מה הקשר? זה כאילו איפה האנושיות? מה זה רלוונטי? הוא מגיע לו לשבת? שמה? שהמחוסן המיליון אכל ארוחת בוקר? מה זה קשור לעניין? הוא המחוסן המיליון של מדינת ישראל. אז מה? על החזקת משק. אז מה? מגיע לו לשנבת מקורונה? מה את רוצה לעשות פה? אני שטור. אתם יודעים מה? הערבי זאת אולי הוכחה הכי גדולה. לזה, על החזקת נשק בתוך המגזר הערבי, ולמה ראש הממשלה צריך להיות שם צריך להיות, בדיוק. הנה, הוא הגיע, הוא עושה צד, עושה צד. והנה, אחד למיליון, פתאום אחד למיליון, יושב על... ובעיני הדבר הגדול זה שזה היה שם באום אל פחם. אני חושבת שאותו אזרח למד על בשרות, על בשרו מה זה הגזענות של התקשורת הישראלית. ממש אבל. אבל לדעתי, אצל הערבים זה ישפיע הדבר הזה. גם הביקורים, גם הצורה. אני מקווה לראות אותם. משהו חדש. צריך להגיד, יש קולות לליכוד במגזר הערבי הרבה שנים. בטח, המון שנים. יש ערים... כפרים שהם כפרים ליכודיים. שיש בהם סניפים ליכודיים. אני גם משוחחת לעתים עם חברי ליכוד מחברה ערבית. כן. אני מזכירה לכם גם שאנחנו לא באיזה המצאה היסטורית. באזור שלי בנגב, לאורך שנים ארוכות ההצבעה לש"ס הייתה הצבעת ההצבעות הכי חזקות, וצריך להבין את זה. וזה שמנסור עבאס בא ואומר, אנחנו לא בכיס של אף אחד, בעיניי זה אחת האמירות החזקות והגדולות של הציבור הערבי בשנים האחרונות, דווקא לצאת מתוך השיח שבאיזשהו מקום מכניסים אותו, את הציבור הערבי אליו. עכשיו, להסתכל על הציבור הערבי כציבור, עם הרצונות שלו, עם הצרכים שלו, אני כל כך לשמוע, אני רוצה להגיד לך משהו ברמה אישית. אני רוצה להגיד לך משהו ברמה אישית. אי אפשר ככה להתמודד למפלגת. לא. תוקפים כל הזמן, גם את הערוץ הזה וגם אנשי ימין נוספים, ואומרים, לכם לא היה אכפת ממנסור עבאס, ולכם לא היה אכפת מהחברה הערבית, עד שנתניהו הגיע לוועדה של מנסור עבאס. זה לא נכון. אז מי שצופה גם בתוכנית הזאת, אני חושבת שזו התוכנית שראינה הכי הרבה את מנסור עבאס, מכל רשתות, מכל הערוצים של דוברי עברית בישראל, מהיום שהוא מונה לוועדה שעוסקת במיגור הפשיעה בחברה הערבית, הוא ישב פה באולפן אחת לחודש, עשינו מעקב אחרי מה שקורה בוועדה שלו, אחרי מה שקורה בפשיעה של חברה הערבית, וכל האמירות האלה הן פשוט לא נכונות. עכשיו, את העלית פה נקודה, נתניהו היה באום אל פחם. אוסיף לך על זה. נתניהו היה באום אל פחם, ויום לפני היה בטירה. נכון. כן. יש פה שינוי מגמות. זכותו המלאה להילחם על הקולות האלה. יש שתי סיבות לדעתי שהובילו להתפכחות במגזר הערבי בסיפור הזה. אחד זה אחרי הסיבוב השני, כשהם קלטו שגנץ לא מוכן לבנות עליהם, אפילו על תמיכה מבחוץ ממשלה, והם הבינו שהם גם לא...
לא רק שהם לא שייכים לימין, הם גם לא חלק מגוש השמאל, אפילו ברמה כזאת של תמיכה מבחוץ, השמאל לא, לא הסתכן בלקחת אותם, דבר ראשון. דבר שני, מסע השלום של נתניהו עם מדינות ערב, פתאום פותח אפיקים חדשים. אם ערביי בחריין וכל אלה לא מחויבים לרשות הפלסטינית, אומרים לעצמם ערביי ישראל, אולי גם אנחנו יכולים לדאוג לעצמנו קודם ואחר כך לחשוב על הפלסטינים. אבל יש פה משהו יותר חשוב, אני חייבת להגיד את זה. בבחירות הקודמות, בלי להתבייש, המרכז, סו קולד הישראלי, התנהג בצורה הכי גזענית שיכולה להיות, ולא הסכים להשתמש להשתמש בקולות המשותפת כדי לעשות את המהפכה הגדולה שהוא כל כך חלם עליה. זאת אומרת שגנץ ושוט לא היו מוכנים להתאפס מאחורי הדלת אפילו, מדברים עם אחמד טיבי ועם איימן עודה. יש איזה משפט שלא יוצא לי עם הראש. אז איפה הצביעות? כמה צביעות? כן, קודם כל. כמה צביעות? שהוא אמר לה שאתם הכי גזענים מזה, שמחרחקים ערבים. כמה צביעות? אני לא אשכח את זה. אבל גם במרץ, דחקו את איסאווי פריג' לשולי הרשימה. שלא יבזבז להם מקום בכנסת. כי יאיר גולן צריך להיכנס. סגן הרמטכ"ל יאיר גולן. ואיסאווי היה בן אדם היחיד שבגללו מרץ עברה. אני רוצה להגיד רק משפט אחרון הזה. אם בבחירות הקודמות ראינו את נתניהו אולי עובר וחורך את יהודה ושומרון, אפרת. הפעם הוא יחרוך את יהודה ושומרון, אבל בקפורים אחרים. אז עכשיו הוא יחרוך את יהודה ושומרון, כן, אולי מהכיוון השני שם. אולי גם וגם, אני חושבת שזה מאוד מאוד, אני באמת אני אומרת את זה, ראיתי גם אחרים בשמאל כמו אורי זקי אומרים את זה בצורה מפורשת, גם מיקי גיצין מנכ"ל הקרן החדשה לישראל, ואני מצטרפת אליהם ואומרת המהלך הזה של נתניהו זו בריאות לחברה הישראלית, לא פחות מזה. נכון, ב-2015 הוא עשה את כל מה שהוא עשה, אני חושבת שהוא עכשיו במהלכים האלה מכה על חטא. למה את מתמודדת בעבודה ולא בליכוד? ואני, מה, נו, מה לי ולליכוד? כל הזמן שלי. מה הקשר? אני אומרת לך, אחרים בשמאל אומרים כמוני. חבר'ה, סיכום שאתה ראה לעניין הזה. אז א', באמת, כן. ואני רואה גם מאמרים בסוף השבוע על כך שיש שני מנדטים לפחות של חברה ערבית שנתניהו שואף להביא לליכוד, וגם אולי קמפיין שיהיה שם, וגם מדבר אולי ככה רמזים על שריון של חבר כנסת או שר ערבי ברשימה? נכון, אז א' צריך בסוף לגלות כמה, בסוף אנחנו נמדדים עם המנדטים, כמה בסוף הדבר הזה מביא כל המסע הזה. זאת אומרת, אפשר לנצל את פירוק, את פירוק המשותפת לצרכיו, צריך לראות בסוף כמה זה שווה. לא חושבת, יכול להיות שהשקעה ירש במשביע שני מנדטים בבחירות האלה הימים, זה המון. זה המון, אבל יכול להיות אלה שני המנדטים. אם זה מרחיק מצביעי ימין אחרים, אולי מהליכוד, לא בטוח שזה שווה, צריך לראות. לשס, בסדר. לא משנה, אפילו כל עוד הם נשארים בתוך המשחק של הגוש, זה לא נורא. אבל אם הם הלכו לגדעון סער, אולי הם הלכו לבנגביר, בואו, חברים. מצביעי ימין מסתכלים על זה, אוקיי, העיקר שביבי יצליח לקחת עוד שלושה מנדטים. לא יודע, צריך לראות בטוח. במחקרים פנימיים של הליכוד, צריך לראות. האם זה שווה, האם זה צריך לבלוע בגרון, וגם בתוך הקמפיינים, אמירות של ח"כים וכאלו ערבים לשעבר, שהתבטאו אולי נגד מדיניות שביהודה ושומרון, כל מיני כאלה שפתאום יצוצו, הליכוד גם יהיה להם קשה להתמודד. מעניין מה יקרה עם הסיפור הזה, תשאר איתנו, אתה ראה, יש לנו עוד דיון מעניין בדיוק בהמשך הזה, איציק אלרוב מצטרף אלינו, שלום. יועץ תקשורת ואסטרטגיה, מה נשמע? בסדר, מה שלומכם בירושלים? בסדר, גמור. איציק, איך אתה רואה את העניין הזה באמת? חבירה בין הליכוד, ניסיון להביא מנדטים מהחברה הערבית. קודם כל, אני מאוד, באופן אישי, אני מאוד שמח על זה שסוף סוף אנחנו הופכים בעצם את שיח ההסתה והפילוג דווקא עם החברה הערבית, חברה שבעצם היא נמצאת כחלק אינטגרלי ממדינת ישראל, וזה בכלל לא קשור לימין או שמאל, ובמשך שנים ניצלו אותם כדי להסיט ולפלג ולהביא עוד קולות על בסיס שנאה. סוף סוף אנחנו נמצאים במערכת בחירות שבאופן אישי אני שמח על זה שעכשיו כולם מתחרים מי בעצם ישלב את ערבי ישראל בצורה טובה יותר. אני לא בטוחה שכולם מתחרים, איציק, אבל כן. אני לא בטוחה שכולם מתחרים, אבל בסדר. אני חושב שמי שמסתכל על המפה, במיוחד עם מה שאמרה מקודם ב-2015, עם מה שקרה במערכת הבחירות עם הערבים נוערים, ולאחר מכן על זה שהערבים הולכים להשמיד אותנו ולהרוג את כולנו, ובסופו של דבר... מי דיבר על השמדה? רגע, מי דיבר על השמדה ועל הרג? אולי בנגביר. אני אפנה אותך לצ'טבוט של נתניהו ב-2019, כדאי שתסתכלי לשם הצ'טבוט של נתניהו. היה שם איזושהי שגיאה של עובד, התנצלו על העניין הזה. מקודם אמרת מי דיבר, עכשיו הייתה איזו שגיאה. איציק, אני שמח שאתה... לא, כאילו נתניהו אמר בשפתו שהחברה הערבית הולכת להשמיד אותנו. ובסופו של דבר, אבל להספיק, זה לא מה שחשוב. לא לשמה יבוא לשמה, ואני חושב שאנחנו היום צריכים להסתכל על הסיטואציה הזאת, ובאמת, את יודעת,
באיזשהו מקום, החברה, סליחה, המפלגות המרכז, שמאל, במשך הרבה מאוד שנים, חיפשו לגיטימציה מנתניהו למהלכים הפוליטיים שלהם. והנה פעם ראשונה, בא ראש הממשלה בעצמו ואומר, יש לגיטימציה פוליטית להשתמש בקולות של ערבי ישראל. אני לא יודע אם מאוחר מדי או לא, אבל הפספוס הגדול של בני גנץ כבר ב-2019, ואם את יודעת את זה בטוויטר, אמרתי את זה בצורה מאוד מפורשת, אם הם לא ינצלו את המצב האחד פעמי שהם הגיעו אליו, בני גנץ לא יהיה ראש ממשלה. וכן, לעשות מפלגה, לעשות ממשלה על בסיס תמיכה מבחוץ של הרשימה המשותפת, בדיוק כמו שנתניהו יעשה אם הוא יהיה עם הגב אל הקיר, והיום אנחנו רואים אותו איציק, בא ומדבר. איציק, אתה מדבר איתי פוליטיקה וזה אחלה, אבל אני מנסה להבין פה משהו. תראה, במשך שנים החברה הערבית מייצגת, סליחה, המפלגות הערביות מייצגות משהו, שיש הרבה בחברה הערבית שחולקים עליהם, זה פשוט לא עלה מעל פני השטח. יש פה מפלגות ערביות שמתנגדות למדינה היהודית, יש פה מפלגות ערביות, יש פה מפלגות ערביות שחוברות למשפחות של מחבלים, תומכים במחבלים, מעללים אותם, וזה לא מקובל, לדעתי לא על הימין, לדעתי גם לא על השמאל. אבל אם אנחנו מסתכלים על מה שקרה, אם אנחנו מסתכלים על מה שקרה בשנה האחרונה, הסכמי אברהם יצרו פתח אפיק חדש לחלוטין בכל מה שקורה בחברה הערבית. יש פה דוברי השפה הערבית שדוברים גם עברית, והם מוצאים פה קרקע לשיתוף פעולה כלכלי מרחיק לכת בתוך מדינת ישראל. ואולי, אתה יודע, והם אומרים, אנחנו רוצים לדאוג לעצמנו, כמו שגרינצייג אמר קודם. הכל בסדר גמור. בסופו של דבר צריך להבין, יש איזושהי נימה של התנסות של כך של המנהיגים של ערבי ישראל לא מייצגים את ערבי ישראל. הם הצביעו נגד הסכמי אברהם. הם הצביעו נגד הסכמי אברהם באחד. כן, בבקשה. כי אני כבן למגזר החרדי, אומרים את זה גם עלינו. הרבה פעמים אומרים על המנהיגות החרדית שהיא לא מייצגת את הצעירים ואת המגזר החרדי. ובסופו של דבר יש פה נימה של התנסות. אם אותם מאות אלפי מצביעים הלכו והצביעו לרשימה המשותפת על כל מרכיביה, כנראה שהם כן מייצגים בצורה כזאת או אחרת את הבוחרים שלהם, שאם לא כן, הייתה קמה מפלגה אחרת. את יודעת, אנחנו מדינה דמוקרטית, כל אחד יכול להקים מפלגה. אגב, אנחנו רואים את זה בחודש האחרון, כל זב חותם מקים מפלגה, אז גם ערביי ישראל יכולים לעשות את זה. ואם הם לא עושים את זה, כנראה שם רשימה משותפת כן מייצגת אותם, ויודע את זה גם נתניהו, ולכן הוא גם משתף איתם פעולה. בסופו של דבר אנחנו נמצאים במצב באמת חדש מבחינה פוליטית במדינה. אני גם לא יודע אם כרגע הדבר הזה מבחינה פוליטית כן יעזור לנתניהו או לא יעזור לנתניהו. אנחנו באים ומוחאים לו כפיים עוד מוקדם מדי כדי לדעת. אנחנו לא יודעים באמת מה היו התוצאות. מצד אחד נתניהו פותח פער מבחינת המפלגה הגדולה, מבחינת כל שיתר המתחרות עליו, אבל מצד שני כשאנחנו מסתכלים על כל הגוש, הוא נמצא בבעיה גדולה. אני לא יודע אם סמוטריץ' ישתף פעולה עם חלקים מהרשימה המשותפת, ואז יכול להיות שלנתניהו בכלל לא יעזור שום קול שמגיע אליו. יש פה באמת עוד מוקדם מדי כדי לדעת ולנתח את מה יהיו התוצאות של המערכת. טוב, בזה אנחנו מסכימים. איציק אלרוב, תודה רבה. תודה. ערב טוב. עוד מילה על מפלגת העבודה, מישהו מצאת, כן. ואני לא יכול להתאפק שלא להגיד את זה, משל כל כך נפלא. הגמרא במסכת יומא אומרת שהכהנים בבית שני, הכהנים הגדולים, היו רשעים, והם היו קונים את הכהונה הגדולה בכסף. אבל, והם היו מתים, היו נכנסים לקודש הקודשים, וכל אחד מהם שנכנס לקודש הקודשים היה מת. ואז זה נכנס הבא אחריו. אז הוא היה פעם לא מובן, מה חשב כל פעם? זה שקנה את הכהונה בשנה שאחר כך, מה הוא חשב? הרי הוא שלפניך מת שנה לפני זה, מה יקרה לך? עד שראינו את מפלגת העבודה. לא יפה, גרינצייג. וזה מובן. והיא עוד יושבת לידו, אני עושה את זה נורא מצחיק. אני בעד שהיא תעבור לליכוד, שתקבל שם שירות, זה מתאים. זה לא יקרה. תנו לי להגיד שלום, אתרה גרמן, תודה רבה, מקור שם. תודה, תודה. פרסומות חברים, מיד אחרי הפרסומות לירן לוי, וואלה ניוז יהיה איתנו כאן, נדבר על המפכ"ל, נדבר על גונדר שריקי שנחקר היום. ניסן קורן, ברוך השם זז, ניסן קורן. התפטר, חזרנו, שלום לירן לוי, וואלה ניוז, כתב המשטרה. שלום. מה נשמע? ערב טוב, מה קורה? תשמע, אני פותחת את מהדורות החדשות, לא באמת, כי אני לא צופה בטלוויזיה בשישי, אבל נניח. נניח. ואף אחד לא מדבר על כך שבני גנץ
מטרפד את הבאת אישור המפכ"ל ונציבת שירות בתי הסוהר. כן, אחרי שהם עברו את הוועדה למינוי בכירים, וצריך לומר, אחרי שבגץ בא ואמר לשר אמיר אוחנה, אתה חייב למנות מפכ"ל במהירות האפשרית, כמה שיותר מהר. מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, שלח גם לראש הממשלה מכתב בעניין הזה, לא לעכב, לא לטרפד, לקדם, כמה שיותר מהר. עשה את זה, השר אוחנה עשה את זה גם מהרגע שזה יחסית באמת מאוד מהר, ופתאום ראש הממשלה החליפי, גנץ, בשביל לסדר לכאורה כנראה ג'ובים במשרד החוץ או שגרירים או כל מיני מינויים כאלה ואחרים שהוא רוצה, אז הוא כרגע לא מוכן לעלות את זה לסדר היום להצבעת הממשלה, ונוצר פה מצב אבסורדי. עזב ביום שישי, יום חמישי האחרון, שבוע שעבר, זה היה היום האחרון של מוטי כהן ממלא מקום המפכ"ל בתפקיד שלו כממלא מקום מפכ"ל. היום, במקום שייכנס לקומה 5 במטה הארצי קובי שבתאי, רב ניצב עם הדרגות, הוא צריך גם הוא להיכנס כממלא מקום מפכ"ל, כי לא מצביעים על זה. עכשיו, צריך גם לומר ביושר, זה לא רק גנץ. ביבי לא מכבד את ההסכמים, ראש הממשלה לא מכבד את ההסכמים, גנץ לא מכבד את ההסכמים, הרבה מאוד מינויים, המון מינויים בכירים תקועים, אבל, ויש פה אבל מאוד גדול, אני חושב ש... אי אפשר להתעלם ממה שקורה במשטרת ישראל, אי אפשר להתעלם ממה שקרה בלוד בחיסול בכביש 6, מתחת, מה זה מתחת? מול עיניה של המשטרה. אי אפשר להתעלם ממה שראינו אתמול, שזה עליית מדרגה מטורפת, גם מצד המשטרה, גם מצד המפגינים, שזה באמת מה שנעשה אתמול, זה פשוט מטורף. אלימות כזאת, אני הרבה זמן לא ראיתי. תכף נעסוק בזה בהרחבה. כן, אז כשאת רואה דברים כאלה, כולם מבינים שחייבים פה מפכ"ל, ולבוא ולטרפד את הדבר הזה, כשאתה עומד ערב ערב ואומר ישראל לפני הכל, המדינה יותר חשובה לי, אני שמת, אז בוא באמת, אל תבלבל, סליחה על הביטוי, אל תבלבל לנו את המוח. אם המדינה חשובה לך, אל תתנה כלום בשום דבר. צריך פה מפכ"ל, בטח בשירות בתי הסוהר, ואנחנו כנראה נדבר על זה גם בהמשך, בטח ששירות בתי הסוהר צריך נציבה, או במקרה הזה מינו נציבה, חייבים שני מפקדים לגופים האלה, וכל מי שמעכב את זה, הוא זה שפוגע בדמוקרטיה, והדבר הזה היה צריך לפתוח מהדורות בשישי בערב. איך יכול להיות שגנץ, איש הדמוקרטיה, בעצם מעכב את הדבר הזה? ביום שישי בעצם יצאה הודעה שהדבר לא יובא ל... זה הובא לאישור הממשלה כממלא מקום. זה אבסורד בעיניי, זה אבסורד, זה פוגע באמון הציבור. גם יכול להיות מצב שאנחנו נלך לבחירות, והוא יישאר ממלא מקום, ופתאום נגיד, ואיכשהו תהיה פה איזושהי ממשלה חדשה, או אפילו גם הממשלה של ראש הממשלה הזה עם שר אחר, שירצה אולי מפכ"ל אחר, ואז מה? כל המשחק נפתח מחדש? זה לא יכול להיות. חוסר היציבות במשטרה הוא מטורף, ומישהו חייב לשים לזה סוף. וזה בתקופה יערה שהיא תקופה מאוד מאוד קשה. לא ידעה גישה במשטרה, אגב. לזכור, הסיפור עם פליישמן שהיה לאחרונה, והסיפור עם אהוביה. יש כל כך הרבה סיפורים רעים למשטרה. זה מחלחל. לתפוס את ההגה כמו שצריך. ונוסיף מילה, קובי שבתאי נראה כמו מינוי מתאים גם. את יודעת, עושה רושם, אתה רואה קטעים מהבן אדם הזה שהוא דיבר במקום לרעיונות וזה. נכון. אדם נוח, אדם שלא מחפש, לא רוני אלשך כזה שמחפש להתנפח ולמלא פה זה, ולא ממלא מקום זמני. תנו לו את ההגה שיקח את המשטרה למקום טוב יותר. לא מבין את זה. טוב. לירן, בוא נעבור לשירות בתי הסוהר. עוד מקום שצריך מפקד חזק. מקום? באמת, אני אגיד את זה, אני אגיד את זה בצורה הכי בוטה. אנחנו בטלוויזיה, אז... אפשר, לא. רקוב. ארגון רקוב. על רקוב אני יכולה לעשות שלו. לא, תגידו את זה. זה שירות בתי סוהר. זה מושפע כנראה מהסביבה שלו. אז בוא, אני רוצה לעשות הקדמה. לפני חצי שנה חשפת בוואלה ניוז על אי אלו עבירות, לכאורה, של אשר שרינקי גונדר, מי שהיה מועמד להיות נציב שירות בתי הסוהר, והוא מפקד, איך זה נקרא? מפקד? ראש אגף האסיר. מגביל את דרגת ניצב במשטרה, כן? כן, צריך להבין, הוא באמת מהבכירים מאוד בשירות בתי הסוהר. חצי שנה לאחר שאתה חושף את הדברים, היום חקירת משטרה בעניינו הוא זומן ללאב 433. נכון, אנחנו חושפים בוואלה ניוז למעשה שני תחקירים. התחקיר הראשון עסק בזה שאשר שריקי דיווח לשירות בתי הסוהר ולמדינה שהוא מתגורר בדורות, בקיבוץ דורות בדרום ועוטף עזה, אתה מקבל הטבות מס בטח על השכר של בערך, אני אומר, 60 אלף שקל בחודש הוא מקבל. תעשו את החישוב, זה עשרות אלפי שקלים בחודש נקי נטו לכיס שלו, בזמן שלכאורה הוא מתגורר עם בת הזוג שלו, שגם היא קצינה בשב"ס,
בכלל בשום, במרכז הארץ, הוא אולי הולך לשם איזה פעם, פעמיים בשבוע, או בסופי שבוע את הילדים שלו מניסויים קודמים, גם הגרושה שלו מניסויים קודמים, גם היא קצינה בשירות בתי הסוהר, עדיין משרתת בשירות בתי הסוהר, אז אולי לשם הילדים הולכים לדורות לסופי שבוע, ולמרכז חייו הוא מבלה בשום, ומקבל עטבות כאלה ואחרות בשבועות הרבה מאוד כסף, זה אחד. שתיים, תחקיר נוסף שפרסמנו, זה על, הבאנו עדויות של נשים בשב"ס, פקודות, על התאמרות, על הטרדות מיניות, על נשים שלא זרמו כל כך עם ההצעות שלו להטרדות מיניות לכאורה, והוא פשוט התחיל להתאמר בהן, העביר אותן, למשל, מהצפון לדרום, מי שגרה בצפון, לכי תשרתי בדרום, או כל מיני דברים כאלה ואחרים. לא, לא, תשמע, זה סיפור. אני דיברתי עם אנשים, יש קצינה שסיפרה לי... אנחנו רואים עכשיו כרגע את ההגעה שלו. כן, היום הוא הגיע הבוקר. קצינה בשבס, שהייתה קצינה בשבס, סיפרה לי, הייתה קצינה מצטיינת, היא קיבלה אירוע לבבי, יש אגב, הכל ממוסמך בתעודות רפואיות, מה שאני מדבר, קיבלה אירוע לבבי בגלל ההתאמרות לכאורה, תוך כדי זה שהיא הייתה גם בהיריון, היא מוכרת היום בביטוח לאומי 20% פוסט טראומה, ובמשך חצי שנה מאז שפורסם התחקיר הזה, שירות בתי הסוהר סירב להשעות אותו, טען שהוא לא מכיר שום תלונות, עכשיו זה בולשיט אחד גדול, כי במשך שנתיים שאני מסקר את שירות בתי הסוהר, מהרגע שהתחלתי להיכנס לגוף הזה, השם אשר שריקי עלה וצף את הסיפורים האלה, אני כבר שומע שנתיים, וכולם יודעים ומכירים את הסיפורים האלה, אבל כולם שתקו. מי משתיק סיפור כזה? אני אתן לך דוגמה פשוטה למשהו שפרסמנו באתר וואלה ניוז. אחרי התחקיר, אשר וקנין, שהיה ממלא מקום נציב שירות בתי הסוהר, קרא לשריקי, למשרד שלו, אמרנו, תשמע, בכל הפרסומים האלה אתה צריך לצאת לחופשה כפויה. אז שריקי אמר לבקנין, אם אתה תוציא אותי לחופשה כפויה, אתה יוצא ביחד איתי. על מה? איך יש לו את האומץ? איצג! אני לא מסביר, הייעוץ המשפטי גיבה אותו, מה מימה אותו? המפרמה עובדות אותו דבר, המפרמה והמפרמה זה אותו... אבל מי המגבה? מי המגבה? יועץ משפטי? מי זה? לא, זה איום. הוא מחזיק עליו מה שהוא מחזיק עליו, וברור, לאדון וקנין. אתה אומר, אין שום אדם נקי. יש ביטוי כזה. יש ביטוי בכמויות הזבל. המערכת זה מה שלירן אמר. שבכירים בשב"ס מחזיקים אחד על השני. אחד על השני. אני לא ראיתי דברים כאלה. אני אגב, אתם רואים את הפרסומים שלי, אם הייתם יודעים, לא את הפרסומים. מה מגיע אליי? הרבה דברים אני מבטא, לא כי הם לא נכונים. כי אני מתבייש. אני מתבייש, כמו למשל, אתם יודעים, אולי אני אגיד את זה פה, כמו למשל, סוערת בבית סוהר מגידו, שעליו כבר דיברתי אין ספור פעמים, שמקיימת יחסי מין עם סוער אחר אל מול האסירים הביטחוניים. לא פעם, לא פעמיים, לא שלוש ולא ארבע. אין בורדל יותר גדול מבית הסוהר מגידו. זה לא יאמן. עכשיו, אחרי שאמרתי את כל זה, אני רוצה אולי רגע להפיח רוח תקווה. נכנסה לשירות בתי הסוהר, ממלא גם, ממלא מקום. אני מאמין שבקרוב היא תהיה כבר נציבה. כמו שבתאי, זה אותו דבר. קטי פרי, שבאמת אומרים על המינוי שהייתה מפקדת מחוז דרום, אומרים שזה רוח חדשה בשב"ס. אמן. אומרים שהיא לא בעד שקרים, טיוחים וכל ההתנהלות הארגונית הרקובה שראינו בחודשים האחרונים, אומרים שהיא קצינה, הם מדברים עליה כקצינה ישרה, ערכית, שצמחה מהשטח, מבינה את העבודה, ואני חושב שיש לה הרבה מאוד עבודה, ואולי הדבר הראשון, הכי חשוב, תפתחי את שב"ס לתקשורת. להסתרה רק גורמת לנזק הרבה יותר גדול. עוד יותר גדול, בדיוק. והחקירה הזאת שאנחנו רואים היום בלאב 433, זה בסוף יוצא. וצריך גם לומר שהחקירה הזאת שאנחנו רואים היום בלאב... אבל זה גם באיחור, לירן, חצי שנה. זה באיחור, זה באיחור גדול. אבל עדיין זה יוצא, יחד. לא חצי שנה, זה כבר הרבה זמן יודעים על מעלליו, בדיוק, על מעלליו של אשר שריקי. יותר מזה, כשהוא היה מועמד לנציבות שירות בתי הסוהר, הוא כבר היה מולי התמנות לפני 5 שנים. מישהו שלח, אומרים, אופרה קלינגר, אני לא יודע, מישהו שלח מכתבים מכפישים לכאורה על אשר שריקי למשטרה, למשרד לביטחון הפנים, שמפרטים את כל השתלשלות העניינים, אף אחד לא עשה עם זה שום דבר, כלום ושום דבר. עכשיו, המשטרה חוקרת את זה, וצריך להגיד, ברגע שמגיע אדם בדרגה כמו שלא, זה אחרי שבאמת אספו מספיק חומר, ואחרי שהתקבל אישור של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, מומי למברגר, שאנחנו יודעים שהוא לא ממהר להזמין קציני שב"ס בכירים לחקירות. אז אם מומי למברגר נאלץ להזמין אותו לחקירה, כנראה שיש שם הרבה. ברגעים האלה שאנחנו מדברים, הוא עדיין, כרגע הוא עדיין נחקר. הוא עדיין בתפקיד. הוא עדיין נחקר. נירן, בוא נמתין ונראה, החקירה הזאת תסתיים. אני לא, אתה יודע, אני... הוא ישוחרר? מסויגת בדברים.
עוד לא יודעים, אולי מעצר בית, אולי בתנאים מגבילים, הוא עדיין כרגע נמצא בחקירה בלבד. תגיד, קטי פרי באמת אוכלה להתמודד, דיווחת על עוד משהו בשבוע שעבר על סגל שבא להתחסן, ולא היה מספיק חיסונים, והם עשו שם בלגן, ואלימות. בבית חולים אסף הרופא, כן. באמת קטי פרי תוכל לעשות את השינוי, תשמע, זה ממש, זה היה את התקופה במשטרה שעזבו כמה, 7 ניצבים עזבו את המשטרה, זה ממש להפוך את הקרביים של שב"ס. צריך להפוך פה, וצריך פה הרבה מאוד כוח. קטי פרי, מההתרשמות שלי, אישה נחושה, היא יודעת מה היא רוצה, היא לא חייבת לשום דבר, אף אחד, סליחה, היא לא חייבת לאף אחד, שום דבר בשירות בחי הסוהר. זה הכי חשוב. היא פייטרית, היא פייטרית, צריך להגיד את זה, היא נלחמה. היא לא מפחדת. במחוז דרום. אגב, המדד הכי טוב שלי, ובואו. מחוז דרום. מחוז דרום, כמה שמעתם על מחוז דרום? כלום. של שירות בתי הסוהר. לעומת זאת, כמה שמענו על מחוז מרכז, מחוז צפון, פרשת הסוהרות, הסוהרת במרכז שהכניסה. אז אני יכולה להעיד, אני יכולה להעיד על כלא רמון, שאני, ורוב מי שמשרת גר במצפה רמון, אנשים מדהימים, מדהימים, אני מעידה מקור ראשון, ואתה רואה באמת אנשים ישרים, ולא חושבת שזה מה שקורה, זה לא קורה בכלא רמון, אתה לא תשמע את זה. המחוז הכי גדול בשירות בתי הסוהר, שגם הכי גדול, שגם מכיל את כמות האסירים הביטחוניים הגדולה ביותר, הגבוהה ביותר, זה בדרום. נכון. ודווקא משם, כלום. כמעט, לא, יש דברים, תמיד יקרו דברים, בשוליים, וגם אלה, הדברים האלה, מטופלים מיד, אנחנו, לא אנחנו, שב"ס, מחוז דרום הוציא סיפור על קצין, שהתקין מצלמה בשירותים, מצלמה נסתרת בשירותי הסגל של הסוהרים והסוהרות. זה מדהים, זה פשוט מדהים. שירות בתי הסוהר, הוא זה שהוציא את זה, מיוזמתו. שאתה לא רואה. שאלה חשובה, למי מוכרים את הזכויות, מי מקבל את זכויות מנטפליקס, על הסיפורים האלה. חברים, ככל שלירן, אם לירן לא נשאר פה עוד חצי שעה, יהיה לנו עוד חצי שעה של סיפורים. זה לא ייגמר הסיפור הזה. כל אפצ'י שקורה בשב"ס, לירן לוי יודע. זה צריך להגיד גם את האמת. לירן לוי, וואלה ניוס, תודה רבה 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 על הדברים, ושפו, באמת, בסוף זה הדברים שקורים ומגיעים לחקירת משטרה, שפו גדול. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חברים, חזרנו, מוטי קסטל מצטרף אלינו, שלום. שלום וברכה. מה נשמע? בסדר גמור. ספר לנו מה בפיך ההפגנות אתמול מול מחש. כן, אני מסקר את ההפגנות כבר מאז שהם החלו למעשה. אתמול שוב הייתה הפגנה ליד מחש. ההפגנה התחילה בנאומים, באביו של אהוביה סנדיק, זכרונו לברכה, הם מבקשים לסגור את ימר שי. דיברו על כל העוול והטיוח. וגם הרב פינדרוס, ההפגנה רגילה לחלוטין. כן. וכאשר היא מסתיימת בשעה, בסביבות השעה 10, מתחילות הפרות סדר, הקהל יורד אל הכביש, והמשטרה מתחילה לפזר באמצעים. אני חייב לומר, הפעם הם לא חיכו שההפגנות יידרדרו, וכאלה ישר התחילו להשתמש בכוח, במכתזיות. הנה, אנחנו רואים את התמונות. היו גם, רק צריך להגיד את זה, אבל רגע, זה לא שסתם התחילו להשתמש. היו אבנים, בואו גם נשים את הדבר. בואו, צריך להגיד. היו אבנים, אני ראיתי... צריך לתאר את המציאות. בוודאי, עכשיו אני אגיע לזה. זהו, צריך... ההפגנה התחילה להיות עליהם, בוודאי, ואסור, לא מתנער מהאינדיאן, חייבים לגנות את זה בכל פה. הפכו ניידת, מפגינים הפכו ניידת בצומת למטה. לאחר מכן החלו זריקות אבנים מלמעלה. כן. המשטרה התיזה גם לכיוון הבתים, זה גם דבר שאנחנו נדבר עליו בהמשך, אבל... מוטי, תסביר לי את הסיפור הזה. יש פה שימוש במכתזית. מכתזית בבואש, אגב, אחר כך. דבר ראשונה בהפגנות הללו של מפגיני הימין, שהמשטרה מפעילה את הבואש. בהפגנות, אני אלך איתך אחורה, מה היה בהפגנות הקודמות? רביעי בלילה, למשל, צומת בר אילן, כשמסתיימת ההפגנה, כוח משטרה שהיה במקום מסתלק, ואז מתחילה חגיגה של נוער שוליים. אני גר שם באזור, אני נמצא שם באזור, יורד למקום, נמצא עד השעות הקטנות, רואה בדיוק מה קורה, נוער שוליים, ניפץ שם רמזורים, עמודי תאורה, שרפו מצלמות אבטחה, עשו... אנרכיזם, חברים, זה אנרכיזם. אנרכיזם מוחלט, עשו לינץ'. צריך לשים איזה סוף, לה... זה לא הגיוני הדבר הזה. ברכבים ערביים, עשו ממש סלקציה. בושה. כל רכב, בושה. זה בושה וחרפה. אבל אני אגיד לכם מה, תראו, משטרת ישראל נמצאת פה באמת מצב קשה, אני גם רואה את זה, וליבי יוצא לשוטרים, הם מקבלים כללות איומות. מה, זה נורא. שוטרים שתפקידם, וזה מה שהם עושים, שומרים עלינו, ועושים עבודת קודש, ומגיעים מפגינים ומתעמתים איתם, ואני אומר, צריך לגנות את זה, אבל יש פה איזה מקום... איפה ההורים? איפה הציבור? איפה ציבור הרבנים? יש פה באמת מצב נכון, שהמשטרה נמצאת ב... נכון, זה נוער גבוהות, אבל הנוער הזה מקשיב. כמה מפגינים היו אתמול באירוע? אתמול היו... אזור האלף מפגינים. אזור האלף מפגינים, לפחות לדעתי אפילו אני יותר. אני שמעתי מעל אלף, אוקיי. גם אני חושב שהיו יותר לפי... כמה מתוכם הם באמת היו כאלה שפורעים? רוב המפגינים הם לא פורעים, רוב המפגינים מוכרים בצורה יפה.
אם אנחנו מדברים על 1,000 בני אדם, אז אני אומר שבסוף האירוע ירדו בערך 100 אנשים לכביש, אולי יותר, אבל האנשים האלה ירדו לכביש. הם חסמו את הצומת, לא שאני מצדיק את זה, אבל הם לא השתוללו ועשו אלימות. אם נקח לרגע את הפגנות בלפור, כן. שגם אותם אני מסקר הרבה, רגע, כן. אני כן אגיע לב, אני אגיד לך למה. רגע, דינה, אני אגיד לך למה אני רוצה, לגעת בזה. כן. כי הפגנות בלפור מתקיימות בדיוק באותה צורה, והמשטרה מיוזמתה חוסמת את הכביש לשעות ארוכות. כל הסביבה הזאת של רחביה סגורה ומסוגרת שעות ארוכות, אזרחים לא יכולים ממילא, רחובות שלמים, המשטרה ולא מפעילה מכת"זיות חלילה שירטיבו את המפגינים. אז אם אנחנו מכילים, לא היינו בבלפור אבנים, רגע, רגע, ואף אחד לא שבר אבנים, לא היו אבנים בבלפור. המדינה הייתה רועדת. רגע, לא מפעילים כלום. לא, אתה מפריע, תן לי פה פטריוטים, שכונה, רגע, שנייה. חבר'ה, שנייה, אני רוצה להגיד משפט. אוקיי. ביום שישי האחרון הבעירו מדורות מחוץ לבלפור, זו לא הפעם הראשונה שמעבירים מדורות, וניסו לפרוץ לבית ראש הממשלה. יש דינמיקה של הסלמה גוררת הסלמה. מי שמנסה, לפרוץ לבית ראש הממשלה הוא אלים והוא אנרכיסט וצריך להיעצר. נכון. חד משמעית. הסיקור בתקשורת של מה שקורה בהפגנות הללו ומה שקורה בבלפור, שמיים וארץ. כאילו פה אין אלימים ופה יש אלימים. שמעתי היום תוכנית בוקר באחת מתחנות הרדיו, הזדעזעתי לחלוטין. זה פשוט, זה ההפגנה של המדינה, זה הפגנת נוער הגבעות. ניסו לפרוץ למעון ראש הממשלה. סליחה, אני חייב לשאול שאלה. אני מבין מה את אומרת, אבל רגע. כן. האם אנחנו ראינו מפגינים מבלפור יוצאים ומיידים אבנים על נהגי מכוניות? כן, אחד בשביל... סליחה, לא, לא, לא. רגע, לא על מכוניות, אבל אני נמצא... אני יכול להראות לך סרטונים שמיידים אבנים על שוטרים, מפילים גדרות, תמרורים, וכל כך עושה בזה. אנחנו צריכים גם להיות... לא ראית את זה בתקשורת. ליבי, רגע, רגע, אני בשטח, חבר'ה, אני בשטח. בדיוק. אני לא צריך לראות בתקשורת, אני נמצא בהפגנות האלה, אני נמצא בשטח, ואני רוצה להגיד משהו, ליבי עם כל מי שיצא להפגין אתמול מתוך כאב אמיתי על מה שקרה, על הדבר, על חוסר הצדק המשווע הזה, וצריך לעשות פה צדק, אני לא בטוח שיעשה צדק, אבל מה שקרה אתמול זה עליית מדרגה מטורפת. לבוא ולהפוך ניידות משטרה, לבוא ולהתנהג באלימות כזאת, לידות אבנים, סגן דובר מחוז ירושלים, נפצע מאבן גדולה, מסלע שנזרק. זה לא צריך לקרות. זה לא צריך לקרות, ואנחנו גם אם רואים את הדברים האלה בבלפור, הם יחסית באמת בשוליים. רגע, ואני לא בא להגן על מפגיני בלפור, שלא יהיה פה אי הבנה, אבל אנחנו לא שומעים, לא שומעים את ראש הממשלה, לא שומעים את השר אוחנה, הם שותקים במקרה הזה, וצריך לקום פה מבוגר, רגע, רגע, צריך לקום פה מבוגר אחראי, ולהגיד עד פה, עד השוטרים שלה. ראש הממשלה לא דיבר גם כשהיו הפגנות אחרות. חבל מאוד, חבל מאוד. לפני שההפגנה הופכת אלימה, אם יש איזה מדרג של הכלה, הרי המשטרה מכילה אירועים, אני אומר לך, ליוויתי צעדות שלמות על רחובות שלמים, והמשטרה לא נקפה אצבע. לא נקפה אצבע, שרת התהלוכות האלה התחילו את זה. אז פה מתי אנחנו מחליטים שההפגנה בלתי חוקית מתחילים לפזר בו אש? אני אגיד לך מתי, כשאתה בתור שוטר רואה שמתחילים לעוף אבנים, ושאתה, שהחיים שלך... לא, לא, לא. הייתי שם. בסדר. הם מתחילים לפזר בו אש. בואי, אני שאלתי אתמול את... אני רק רוצה להזכיר לכם, שבוע שעבר הוגש כתב אישום נגד שפי פז, שחלק מהסעיפים שם זה השחתת נמר קרקין, כלומר גרפיטי, ועוד צעיף של התקהלות מחוץ לביתה של אסתר חיות, נשיאת העליון. ואני עברתי לשפי פס. אני חייב על הגן ילדים שהיא נכנסה אליו, ותיעדה בו. יש השגת גבול. לירן, הם עשו שם, לדעתי, 20 ומשהו סעיפים. 20 ומשהו סעיפים, כי ככה הפרקליטות עובדת. יערה, אני עברתי לשפי פס סרטונים שצילמתי בבלפור, של אנשים שמרססים גרפיטי. ברור, אני מכירה אותה. אני רוצה רגע, תן קצת, ואז מוטי, יש לנו... קודם כל, אני מסכים לאיראן שהיחס צריך להיות זהה בכל מקום, ובכל מקום צריך להיות חמור גם. כל עבריין חוק, בין אם הוא הפלג הירושלמי, בין אם הוא מנוער גבעות, ובין אם הוא מפגין שמאלני בבלפור. מי שחוסם כביש צריך לייצר או לפנות אותו בכוח. אין דבר כזה, ציר תנועה זה מסכן חיים, אמבולנסים שצריכים לעבור וכן הלאה. זה אחד, דבר ראשון. דבר שני, וזה התייחסות למקרה הספציפי של סנדק, ואני רוצה להגיד משהו. אני ניסיתי לחשוב בימים האחרונים, לו הייתי נער גבעות. ואני מודע למה שקרה לדבר הזה. ובין אם, מי היה אשם יותר או פחות, אבל אני יודע ששוטרים אשמים בצורה כזאת או אחרת במוות של חבר שלי, ומגלגלים את האשמה לעוד ילד שהיה איתו, שהוא חבר שלי גם, כן. שפיין. אני, אם הייתי זה, אני אומר את האמת, זה מוביל למקומות לא טובים, החשיבה הזאת. ואני מפחד מאוד, לאן הדבר הזה יגרור. אנחנו נגד אלימות פה. אני מאוד מאוד מפחד מלאן הדבר הזה כל כך. סרטון... שאלתי את מפקד מחוז המבצעים של ירושלים, סגן ניצב כלפון, לגבי האלימות שהייתה בחמישי בלילה, למה לא השאירו כוח משטרה כל הלילה? ומנעו את הדבר הזה. כן. בואו נראה מה הוא ענה לי. קדימה. אני חושב שאם היו משאירים כוח משטרה, אפילו של 20 שוטרים נניח, זה לא נעים, שוב,
ליבי יוצא לשוטרים, אבל אם הם היו שם, לא היה קורה מה שקרה. ואני רוצה להגיד לך שניידת משטרה נרגמה באבנים, מכל, נרגמה בצורה אכזרית, מפחידה. אני הסתלקתי מהאזור, זה פשוט היה מפחיד לראות את זה. ולמה זה קרה? כי לילה קודם הם אפשרו שם ונדליזם, לילה שלם. טוב, אבל לדבר על זה דברים. אז תציב כוח, 10 אנשים, ותשמור על הצומת. חבר'ה, שנייה, בואו נראה את הדברים שצילמת. כן, בבקשה. אני אומר שהייתה פה הפרת סדר אלימה מאוד. זה לא מחאה, זה כבר לא מחאה, זה ממש התכתשות חסרת רסן אל מול השוטרים, אל מול אזרחים שעברו פה. בחמישי בלילה התפרו פה את צעירים במהלך כל הערב, השחיתו תשתיות, תקפו רכבים של אזרחים ערביים. מדוע המשטרה לא הייתה כאן כל הערב ומנעה את זה? המשטרה הייתה כאן כמו בכל ערב לאחרונה, במצעה מאתרים ופעלה כנדרש ופיזרה את המפגינים. מן הסתם היו מקומות שגלשו והתפזרו וכוחות הגיעו לשם, אבל כל הזמן, לאורך כל האירועים שהיו פה, הייתה תגובת משטרה, וגם בצורה יזומה וגם בצורה תגובתית, ופיזרו ומנעו. אנחנו לא יכולים להיות בכל מקום לצערי, בכל אירוע, אנחנו משתדלים לחסות את הכל. מעט לעט אנחנו פספסים קצת כאשר אנשים באים ממקומות אחרים, אבל אנחנו לא יכולים להיות בכל מקום, אנחנו בפריסה אבסולוטית. תודה רבה. כן, לירן לוי, כן. אני חייב רגע, אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, נורא קל לשבת באולפנים ולשבת בתנאי מעבדה ולדבר על השטח ועל השוטרים. נכון, אני מסכימה איתך. נורא קל. נכון. הדינמיקה בשטח היא שונה לחלוטין. מסכימה איתך. היא הרבה יותר מורכבת, זה אחד. שתיים, אני כן רוצה לומר משהו שפה זה באמת מאוד בולט. לא יכול להיות שאנחנו רואים מפגינים בבלפור, מקללים שוטרים, מגדפים שוטרים, בצורה מאוד אלימה מילולית. וכשאנחנו רואים מפגינה קוראת לשוטר בצומת שילת פיצי, הוא עצר אותה בצורה אלימה, בצורה אגרסיבית. לא יכול להיות שפה אנחנו רואים ליטוף, ופה אנחנו רואים את הדבר האגרסיבי הזה, וזה דבר שצריכים לטפל בו, וזה אחת המשימות הראשונות של המפכ"ל נכנס קובי שבתאי. בוא נגיד מילה לבואש. אני רוצה להגיד מילה לבואש. אני אתמול, אגב, אפרופו אולפנים, אני גם נמצא בשטח. לא דיברתי עליך. לא עליך. למה נחמד? לא, אני רואה ואני חי את השטח, אני יודע מה קורה שם. חזרתי אתמול הביתה, אגב, כל הבגדים שלי הלכו, הנעליים לפח הזה. זהו, זה לפח. צריך לדעת, בואש זה לפח. שהיה בשטח יודע שהרי... סיפרו לי חברים חרדים. עכשיו אני אומר לך... פעם נסעתי באוטובוס בין עירוני עם מפגינים שחזרו גם ממקום זה. וגם זרקת אותי לפח. הם ישבו 4 ספסלים ממני, החולצה הלכה לפח. אמיתי, את לא יודעת איזה... זה ריח בלתי נסבל. מבחינת עבודה זה עושה את העבודה. חד משמעית, המפגינים התפזרו בשלב הרבה יותר מוקדם מאשר כל ערב, אבל אם אנחנו נראה, עתירה שהוגשה לבגץ בעניין המכתזיות עם הבואש, בגץ מדבר על שימוש במסורה, רק שאין שום ברירה אחרת, וקלו כל הקיצין, ובשים לב ושכל וכו'. אתמול הסתובב המכתזית ברחוב שמואל הנביא. הצומת כבר הייתה ריקה לחלוטין, והיא פזרה שם בואש לכל השכונה. זה בשביל לעזור אותו שלמים, לא שישברו תמרורים. איפה מיקי חיימובי? זה נשאר לילה שלם. זה נכנס את ועדת הפנים, ותגיד איך עושים את זה, ותביא את המפגינים, ותגיד להם למה, למה. אני הייתי לוקח את ועדת הפנים לסיום בשכונה אחר כך, בלילה שאחר כך. ישבו המפגינים. אבל איפה באמת, איפה נבחרי הציבור החרדי? ישבו בכירי המפגינים של בלפור בוועדת הפנים של מיקי חיימוביץ', והתחילו להגיד, כן, עשו לנו ככה, ועשו לנו ככה. איפה מיקי חיימוביץ'? פעם אחת, סקית שוקו של בוא שיש פריצו שם בבלפור. אבל אני רוצה רגע להפס אותך על הדבר הזה. צריכה להיות אכיפה אחידה לכולם. ברור, ברור. זה הדבר העיקרי שצריך להגיד פה. זה לא יכול להיות שיהיה ככה לאלה וככה לאלה. השוטרים לא יכולים להמשיך להתמודד. צר לי לבאס. עוברים דברים קשים. זה רע מאוד, רע מאוד. למה? סתם, למה? מה הפוליטיקה? אני חושב... לא, לא, לא יש על פוליטיקה. המשטרה פוליטית? לא, אני לא חושב שהמשטרה פוליטית. כי במשטרה... יש פחד, המשטרה פוחדת. אני חושב... כן, כי ערוץ 12 לא יפתחו מהדורה עם... אני חושב שבסוף יש דברים, כשלים בתוך המשטרה שהם מובנים, ואם יהיה אפשר לשנות אותם... בתור מי שנדרס, אתה יודע מה זה להידרס. שיקולי תקף. ואנשים שהם דרוסים במדינת ישראל, זה אנשים חלשים, לא מיוצגים, זה יכול להיות חרדים, זה יכול להיות נוער גבעות, ושם אתה יכול לשים בואש, ואתה יכול... אגב, לגבי הבואש, אם היינו רואים את הבואש בהפגנות, כמו שראינו אותו, וסיקרתי עשרות הפגנות כאלה בירושלים נגד חרדים. של הפלג. של הפלג, כן. אפשר לשאול שחופשי. בקבוע, כן? אפילו בהפגנות של הארבע. הם היו מתחילים עם הבואש. מתחילים עם הבואש. אם היינו רואים דבר כזה בבלפור, בבלפור, וואו, וואו.
ובגלל זה אנחנו כן צריכים לבוא ולהגיד, הדברים האלה הם רעים, החברה האלה שם עם האנרכיזם הזה, זה צריך להיגמר, צריך שמבוגר אחרי יבוא, ייכנס ויעשה סדר, ויחד עם זה, משטרת ישראל צריכה להתאפס. ולהבין שאי אפשר ככה פה וככה פה, כי זה פותח בערוץ 12 וזה לא פותח בערוץ. אני חושב שאבל לקובי שבתאי ייקח זמן. ברור, ברור, ברור. לירן לוי, תודה רבה. מוטי קסטי, תודה רבה. חברים, עכשיו אנחנו מרגיעים קצת, עוברים לדבר כלכלה. וואו. ארז צדוק, שלום. איפה ארז? אהלן. ארז, אתה יודע מה, בוא נתחיל במעקב אחרי נתוני האבטלה. כן, אז מיום חמישי עוד 7,000 דורשי עבודה נוספים. בסך הכל אנחנו מדברים מתחילת הסגר הזה על 42,600 דורשי עבודה חדשים. שימי לב שהעריכו לפני הסגר, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה העריכה לפני הסגר שיהיו בין 70,000 ל-120,000 דורשי עבודה חדשים. כן. אנחנו עומדים רק על 42,000 בלבד, וזה כשבסגר הקודם היו 230,000. הוא כמובן היה סגר, וזה לא בדיוק סגר, עדיין המספרים מאוד מאוד נמוכים. כן, טוב. ארז, אני רוצה לעבור אותך לנושא קצת יותר במקרו. בוא, תנסה קצת להרגיע אותי, כי אני מתחילה לדאוג. תראה, אומנם השקל חזק, כן, אבל אני רואה... כן, הגעת למקום הנכון, קודם כל. תראה, אומנם השקל חזק, אבל אני רואה הדפסות כסף באירופה ובארצות הברית. אני רואה שיש המון, בגלל שהממשלות נתנו כסף לאזרחים, אז הרבה כסף עובר להשקעה במניות, להשקעה בנדלן, להשקעה במטבעות דיגיטליים, הכל קופץ, ויש לי תחושה שאנחנו לפני מפלה גדולה מאוד בכלכלה העולמית. אוקיי, אז... תרגי, קודם כל, הכל בסדר. תראי, אנחנו עוברים תהליך שעברנו אותו ברמות קצת יותר נמוכות בשנים 2008 ו-2009. 2008 היה משבר הסאב-פריים, משבר המשכנתאות האמריקאי. הוא היה הרבה יותר קשה מאשר היום. בנקים גדולים קרסו, חברות ענק הולאמו. ומה ארצות הברית עשתה ב-2009? הדפיסה כסף, הדפיסה כל חודש 80 מיליארד דולר. כן. והזרימו אותו לשוק, בדומה למה שעושים היום, ברמות קצת יותר נמוכות. כן. לא הייתה אינפלציה, לא היה משבר, יצאו מהמשבר של 2008, ששוב, הוא היה הרבה יותר קשה מאשר היום בפועל, לא ברמת נתונים כאלה ואחרים, אלא בפועל, יצאו מהמשבר, לא הייתה אינפלציה גם. הכסף כן הלך לשוק המניות, אגב, שזה, כמו שאת אומרת, אולי מטריד מצד אחד. מצד שני, מה שקרה זה שבמשבר החברות מאוד התייעלו. החברות צמצמו הוצאות, וכשהגיעה הצמיחה, ההכנסות עלו, ההוצאות נשארו נמוכות, הרווחים גדלו מאוד, ולכן למרות שהזרימו כסף, ולמרות שהכסף הלך לשוק המניות ולכאורה העלה את המחיר שלהם, זה היה מוצדק בגלל ההתייעלות והעלייה ברווחיות. היום קורה דבר מאוד דומה, אמנם בעוצמות הרבה יותר גבוהות, אבל מאוד דומה, מדפיסים כסף הרבה יותר, החברות התייעלו הרבה יותר במשבר הזה, אנחנו רואים. אני קוראת בסוף השבוע, מי זה לדעתי ברטל בישראל היום שכותב, אם הרפובליקנים ידפיסו כסף, הדמוקרטים הולכים לייצר מכונות להדפסת כסף. זה נכון. זה הולך ויהיה יותר גבוה. אני טענתי כל הזמן. כן. אני טענתי כל הזמן שאם ב-2009 הדפיסו כסף, היום מדפיסים מכונות להדפסת כסף, אז ערן ככה ממשיך אותי. תראי, זה נכון, מדפיסים המון כסף. בסופו של דבר, את יודעת, אני אחזור אותך לעוד, אנחנו הרי לומדים מההיסטוריה כל הזמן, כי המשברים האלה חוזרים כל הזמן. ב-98 רוסיה פשטה את הרגל, הייתה קרן גידור בשם LTCM שקרסה, ואימה למוטט את כל העולם הפיננסי, כי 120 מיליארד דולר היא הייתה חייבת לבנקים, והבנקים איימו להתמוטט. גרינספן אז היה נגיד האמריקאי, לקח את כל הבנקים למקום אחד, עשה איזשהו תרגיל פיננסי, הפך את ההלוואות להשקעות ארוכות טווח והציל את העולם. יש היום למנהיגים הכלכליים את היכולות, את התרגילים הפיננסיים שלהם. אני לא חושב שאנחנו הולכים לקריסה, אני לא חושב שאנחנו הולכים למיתון כבד. את יודעת, תמיד יש את נביאי יזם שיבואו ויגידו שהולך להיות רע. לא נבואת זעם, אנחנו רוצים להיות ריאליים, אבל תראה, אנחנו מדברים כל הזמן שהשנת קורונה היא שנה קשה, ושנה שאנחנו לא מרוויחים המון כסף. ומצד שני, אתה רואה את המניות רק עולות.
אתה רואה את השווקים רק עולים. אתה רואה את ה... את... אמרנו, הביטקוין. הביטקוין עולה. אני, כן. אני טוענת שהביטקוין עולה, כי יש עכשיו המון כסף חנוי וגם חברות שמשקיעות בביטקוין, ואנחנו רואים גם את הנדלן עולה. משהו לא מסתדר לי, אתה יודע, אם אנחנו עושים את האחד ועוד אחד, כן. משהו לא מסתדר פה. תראה, את הביטקוין אני הייתי שם בצד, הביטקוין עולה, זה נכון שאומרים שהביטקוין הוא מטבע שהוא מוגבל בכמות שלו, ומכיוון ואת הכסף כן, מדפיסים, ויש כמות כן. בלתי מוגבלת, אז הביטקוין עולה. אני הייתי מאוד מאוד נזר עם הביטקוין, הוא נמצא היום על 32 אלף דולר, נכון. הוא יכול לעלות ל-40-50, באותה מידה שהוא יכול לרדת ל-5,000, הייתי מאוד נזר כשאנשים מתקשרים אליו ושואלים אותי מה עם הביטקוין, אני אומר להם, זה אימור, זה יכול ללכת לשני הכיוונים. כן, אבל, טוב. כי שוב, זה עדיין לא מטבע מקובל במערכת הבנקאית, הוא עדיין לא משמש לסליקה במערכות המרכזיות, צריך לקחת אותו בערבון מאוד מוגבל. הוא היום, תראה, הרעיון של ביטקוין הוא חכם, זה באמת יכול להיות מהפכה, אבל הוא מוגדר היום לפי הדולר, אז מה ההבדל בין זה לבין... לא מצליחה על זה, כן, אבל דינה, כן. ארז, מה נשמע זו דינה? בואי נשים שוב. אהלן, כן. מה קורה? אני דווקא רוצה רגע לקחת אותך לכיוון אחר, שהוא גם קצת פוליטי, אבל הוא כלכלי מאוד. אני רואה הרבה כוונה של שר האוצר וגם ראש הממשלה, כן להרחיב קצת ולתת קצת יותר כסף לאותם אנשים שנמצאים כבר תקופה ארוכה ללא הכנסה מלאה. זאת אומרת, בבתים שבהם שני בני הזוג הוצאו לחל"ת וההכנסה ירדה ל-30%, ובאמת העול הוא מאוד מאוד כבד, או לחילופין למי שנמצא בחל"ת תקופה ארוכה, ועדיין יש כן. איזשהו חשש שאני מרגישה, גם משר האוצר וגם מראש הממשלה, לתת את ה... נאמר את המענקים האלה עכשיו בכל הכוח, כי אנחנו באמת אחרי תקופה של שחיקה, אנשים שיושבים בבית ושומעים אותי עכשיו, מכירים את זה ויודעים את זה, כן. הרבה אנשים שבאמת נופלים פה בצורה קשה ביום יום, כן. אני עוד פעם, אני אומרת, אנחנו כולנו יודעים שזה מצב דינה. זמני, אני לא באה פה בהתקפה, אני שואלת, נכון. למה בלי חשש ראש הממשלה ושר האוצר לא נותנים יותר מענקים בצורה יותר סבירה ויותר משמעותית כרגע למי שנמצאים בחל"ת תקופה מאוד מאוד ארוכה? אני אגיד לך, קודם כל מי שנמצא בחל"ת מקבל דמי חל"ת תקופה ארוכה, על זה הייתה הרבה ביקורת, אבל מקבלים חל"ת. עכשיו תראי, יש פה מצב מאוד מוזר. מצד אחד, זאת אומרת, קודם כל אני אגיד לך משהו שאת לא תאהבי לשמוע, אבל את תסכימי איתי מאוד. המשבר הזה מגדיל את הפערים החברתיים. נכון. אין ספק שהעשירים נהיים יותר עשירים והעניים נהיים יותר עניים, צריך להגיד את זה. ואני אגיד לך עוד משהו. תלכי למשרדי רואי החשבון הגדולים, הם עובדים פול טיים. יש להם עבודה מפה ועד הודעה חדשה. החברות הגדולות עובדות, משרדי עורכי הדין הגדולים עובדים, לא אלה שמתעסקים בפירוקים ובפשיטות רגל, אלא אלה שמתעסקים בעסקאות הגדולות. הם עובדים בפול טיים. המשק עובד. גביית המיסים ירדה באחוזים בודדים, זאת אומרת המשק עובד, אגב האבטלה ירדה בנובמבר ל-12.1%, למרות שהתחזית של בנק ישראל לסוף שנה הייתה בין 17-20%, הצלחה אדירה. אבל שוב, יש פה פערים, אני בדיוק אחד, מדברת על עובד, הפערים האלה וזה, ארז כן, זה שנייה, בדיוק מה שאני מדברת זה עליו רגע. כן, אני רוצה לחבר את זה רגע למה שיערה אמרה. המשק עובד, ולכן כשהמשק יחזור לעבוד בעזרת השם עם החיסונים אכן טובים ויפעלו והכל, המשק תוך כמה חודשים יחזור לעבוד, חברות התייעלו מאוד, צמצמו הוצאות, גם שכר, גם שכירות, גם דברים אחרים, ההכנסות יעלו, המשק יתאושש. אבל צריך כן יישאר. לעזור לאנשים שנפגעו, צריך כן לעזור לאנשים שנפגעו הכי הרבה. אני חושב שהם מודעים לזה, אני חושב ש... את יודעת, אי אפשר להסתכל על הכל ולטפל בהכל כל הזמן, בפרט דינה, כשהחבר'ה שלך כל הזמן שמים מקלות בגלגלים של נתניה ומפרינו לעבור. בסוף אתה מחזיר את זה עליך. כן, אני אענה לדינה. מה טוב, אני חייב. שנייה, חייבים, כן. ארז, משפט אחרון, חייבים להתקדם. כן, משפט אחרון, צריך באמת לעזור. יש פה אנשים שנפגעו בצורה קשה, צריך לעזור להם, צריך לראות איך מצמצם.
הופה. אני רוצה לקלל על השאלה שלה. תודה לארץ צדוק, פרשן כלכלי ערוץ 20. למה לא נותנים? תדעו לכם שהוא לא הרגיע אותי. לא, ברור שלא, ברור שלא. הכסף שהודפס הולך לעשירים, והעניים יותר... נכון, וזה הגדלה של פעם, והלכנו אחורה. אני רוצה לחדד משהו, ישראל לא יכולה להדפיס כסף בכלל. נכון. ישראל, מדינת ישראל כמדינה לא יכולה להדפיס כסף. לא, אבל אירופה וארצות הברית. ארצות הברית, לא דיברתי על ישראל. ארצות הברית, יש מאפיין מעניין, למי שמכיר את המשל האמריקאי, שרי האוצר תמיד, גם בממשלים דמוקרטיים, היו שמרנים יותר, היו קפיטליסטים. נכון, נכון. ושרי, ואגב, שרי החוץ, גם בממשלים רפובליקנים, בדרך כלל היו יותר ליברליים, יותר דמוקרטיים יחסית. זאת אומרת, גם האמריקאים מבינים, כשזה קשור לכסף, צריך מישהו שמרן מצד הימני של המפה שיטפל בו, קפיטליסט, ולא חלילה סוציאליסט. טוב. אני לא רואה איך הולכים לחלק כסף כל כך בצורה זה. אני גם חולק על מה שהיא אמרה פה, שזה מגדיל את הפערים, וגם ארז אמר את זה, אני לא חושב, הפערים לא גדלים. אתה חי בלעלה. יש רק תחום אחד, צריך להגיד משהו. אני גם את חושב שהפערים גדלים. בטח גדלים, חד משמעית. יש רק עשירים וגדלים. יש שני תחומים שנפגעו באמת מהקורונה, זה ההסעדה והתיירות. ושניהם הם לא תלויים באף אחד, זה לא משהו שאפשר למנוע בהם. לא, לא, ירד קצת הצריכה, תעלה קצת הצריכה, זה וזה וזה. גם בכלכלה אנחנו... אנשים חסכו לעצמם גם. בעיקר בכלכלה אנחנו זרים. פרסומות, חברים, אנחנו מיד חוזרים. טוב, חברים, עוד רגע נדבר על פרשת משפטים בושה. ביום, בסוף השבוע ראינו, אילה חסון חושפת סרטונים של המעצר של עורכת הדין שירה, זו שסיננה פרשת משפטים בושה לעבר מנדלבליט. תכף יהיה איתנו עורך דין ארנפלד שמייצג אותה. אבל תשמעו, יש פה 8 חודשים שסגרו את התיק רק אחרי הפרסום של אילה חסון. יש פה מחדל מתמשך, ואנחנו יודעים שהיא לא היחידה. לא מחדל, זה לא מחדל. את רואה את זה כמחדל. זה, מבחינתם ככה צריך להתנהל, רק שלא נעים וזה יצא החוצה לתקשורת, אז היו צריכים לסגת מזה. מה זאת אומרת מבחינתם ככה צריך להתנהל? היא אמרה למנדלבליט, היא פגעה בכבודו של היועץ המשפטי לממשלה. לא, אתה יודע, אבל אנחנו מסתכלים על החוק היבש, אין פה שום מילה למעצר. אז מה? את מתייחסת אליהם כאנשים שומרי חוק. אני רואה בהם כנופיה עבריינית ובריונית. גם למשטרה? המשטרה חלק במערכת. זה זרוע ביצועית, אבל זה בדיוק העניין שאנחנו עוד פעם בתוך הלופ הזה, השאלה עד כמה הולכים עד הסוף עם זה, כי אנחנו בתוך מערכת שכולנו מסכימים, גם מימין וגם משמאל, שהיא מערכת מסואבת. נכון. שהיא מערכת נכון. שצריכה לעבור רוויזיה. לא כולם הרוויזיה? בשמאל לצערי. מסכימים, עורך דין מאיר ארנפלד מצטרף אלינו בקו טלפון, שלום. עורך דין ארנפלד. כן, אני איתכם. טוב, אתה מייצג את שירה, עורכת הדין שירה, בוא תספר לנו, היא הגישה תביעה נגד משרד המשפטים ונגד המשטרה. נכון. בוא תספר לנו. מדובר פה באישה נורמטיבית לחלוטין, עורכת דין. זה לא משנה דרך אגב אם היא עורכת דין או מורה לצורך העניין. כן. שהולכת לתרומה בבוקר יום שבת בדרכה לבית כנסת, ויחד עם 5 ילדיה, הקטינים, הקטנים והקטינים. תוך כדי ממלמלת לכיוון היועץ המשפטי לממשלה, שהוא שכן שלה גם במקרה, את המילים פרשת משפטים בושה, ולתדמתה, מספר שניות לאחר מכן, נוצרת לידה ניידת באזרחי, יוצאים ממנה 2 שוטרים, ומעכבים אותה לתחנה. למרות מחאותיה ולמרות הימצאות או נוכחות ילדיה ועוברים ושבים שהיו עדים לכל המחזה הזה, היא לא הבינה על מה מדובר פה בכלל, לא היה פה כלום ושום דבר מבחינת חוץ מהשלוש מילים האלה שנאמרו לציבור היועץ המשפטי לממשלה. בהמשך היא נחקרת גם בעזרה, בשבת אני מזכיר, הכל עוד בשבת. התיק מגיע מן הסתם בסמוך לאחר מכן לפרקליטות, לצורך בחינת הראיות בתיק, או אם ישנה עבירה בכלל, ושוכב במשך 8 חודשים על שולחן הפרקליטות, ללא שמתקבלת החלטה, עד שאילה חסון פרסמה את אותה כתבה. זה כנראה העיר מישהו שם, נפל מישהו לאסימון שם, שנעשה עוול גדול מאוד, זאת הגברת, שלמעשה אין פה שום עבירה פלילית. עורך דין ארנפלד, מה הדרישה שלכם באותה תביעה? אתם, לא סתם ציינתי, אתם תובעים גם את המשטרה וגם את משרד המשפטים. אנחנו טוענים... מעצר שווא, או מה... יש פה כמה כשלים בכמה אינסטנציות. הכשל הראשון זה בעצם אותו עיכוב בלתי חוקי. אוקיי. לא היה פה שום צל או חשד לצל של עבירה.
הכשל השני הוא כמובן בפרקליטות, שהתיק שוכב אצלה על השולחן במשך 8 חודשים. והכשל החמור יותר לדעתי, שצריך לתת עליו את הדעת, שהיועץ המשפטי לממשלה, שהוא עד להגעת השוטרים, הוא עד לאמירות כלפיו, הוא ראש המערכת המשפטית ברשות המבצעת, במקום להפסיק את הפרסה הזאת מיידית, הוא בוחר להתעלם ממנה. אני חושב שפה זה אומר הכל. מבחינת ההתנהלות, פה צריך לעשות איזושהי אחרי מרוויזיה, כמו שקודמתי טוענת. יש פה מעצר שהוא מעצר מיותר, שגרם נזק עצום לשמה הטוב של הלקוחה שלי. מדובר, אני מזכיר לך, על עורך הדין שנבנית משמה הטוב, שחשה שלמעשה היא מודגה כאחרונת העבריינים פה, לא אבל בכפה. הנזק פה הוא מצטבר, אני לא מדבר על הימצאותם של הילדים שנכנסו לטראומה וכו'. תגיד, מה קרה לאותה עורך הדין מהרגע שהאירוע קרה, שבכלל היא לא רצתה לדבר עליו ולא רצתה להזכיר את זה וחששה, על פי הדברים שאלה חסון אומרת, כן, שחששה שהיא בעצם לא בסדר והיא עשתה משהו לא שגיאה או עבירה וכו', עד הרגע שהיא באמת משתמשת, נעזרת בך ומגישה תלונה ותביעה בעצם נגד משרד המשפטים והמשטרה? מה שקרה לה זה מה שקורה להרבה מאוד אנשים, ניקח כדוגמה את אלי קמיר, שישב, כן. אם אני לא טועה, 8 ימים במעצר שב, והתיק נסגר נגדו. אני חושב שבנקל הוא היה יכול לקבוע את המערכת, את הפרקליטות ואת המשטרה על אותו מעצר שב. אבל הוא פחד שיתנכלו לו. באותה מידה, אותה לקוחה שלנו חששה שהיא מתעוררת את ההד הזה, התנכלו לה. אני יכול להבין אותה דרך אגב. אני מגיע מהמערכות האלה, אני יכול להבין את החשש הזה, למרות שאני דחפתי בכל כוחי אכן שהדברים יקבלו ביטוי בתביעה שהיא תגיש נגד הפרקליטות והמשטרה פה, לובתה לזה לובה מבחינתה חשש גדול לכל ההליך הזה, אבל אני שמח שבעניין הזה קיבלה את המלצתנו, את המלצתי ואת המלצת העורך דין השני, עורך דין אריה הרגב. כן. אני מקווה שזה יהיה מקרה בוחן. זה שהיועץ המשפטי לממשלה מעורב פה לא אומר שלא קורים כאלה מקרים כל שבת או כל יום אפילו, מבלי שהדברים מגיעים לפתחה של אילה חסון. כן. וזה צריך להיות מקרה בוחן. האזרח הקטן לא זוכה לטיפול הראוי. עורך דין ארנפלד, נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. ראינו את התמונות המזעזעות ממצלמות המשטרה, וזה באמת, זה מעצר שהוא בלתי, פשוט בלתי נתפס. לא להאמין, אישה ביום שבת עם ילדיה נעצרת על אמירה כזאת. נעקוב, ארנפלד, תודה רבה. על הכיפק, ביי ביי. מה שתפס אותי זה לא רק הסיפור עצמו, שהוא מטורף לגמרי מפני עצמו, האמירה שלו, והוא אומר לך את זה כאחד שבא מפנים, והוא אומר, אני מגיע מהמערכת הזאת, כן, זה, שאנשים מפחדים להתלונן, כי הם מפחדים שהיא... הוא אומר, שימי לב, מפחדים להתלונן כי מפחדים שהתנכלו אליהם אחר כך. זאת אומרת, היא יודעת, היא לא עשתה שום פשע, היא חטפה, היא תפחד לפתוח את הפה, לזה קוראים דיקטטורה. אין לזה שם אחר, זה דיקטטורה. אני חושבת שהמקרה הזה הוא באמת זרקו, ואיילה חסון לא סתם טיפלה בו, כי אנחנו מדברים פה על זכויות אדם. אישה הולכת עם ילדיה ביום שבת, היא הולכת איתם לבית הכנסת. ראית את השמאל מגן על הזכויות אדם במקרה? אני פשוט... ראית את ארגוני האנשים? אני... תקשיבי, זה מזעזע... לא, אנשים כבר מזמן אין לנו ציפיות מהם. זה מזעזע בכל רמה, וההיבט העיקרי שאותי מזעזע כאן זה זכויות אדם, שאדם יכול ללכת לתומו ברחוב, הוא יכול להגיד... קוראים לזה המשפט של פרנץ קפקא. זה מטורף, זה... רגע, שנייה, גרינצייג, יש פה משהו שהוא באמת... הוא משהו שהוא מזעזע באמת בכל הרמות. אבל לא, זה לא היה תומה, היא אמרה לו פרשת משפטים. היא אמרה מה שהיא אמרה, על דבר כזה לא עוצרת לידך ניידת. בדי, מה פתאום? לא עוצרת לידך ניידת, ומאמיסה אותך ביום שבת לעיני ילדיך. הדבר הזה ברמה של זכויות אדם בסיסיות במדינה דמוקרטית, אם הוא עובר לסדר היום, זה פשוט דבר שאי אפשר, אי אפשר לתאר אותו. ורק מההיבט של זכויות אדם. אני מניח שקראת את קפקא ואת הספר המשפט. אז זה אחד לאחד. לעצור אדם סתם, זה מאפיין של מדינה דיקטטורית. ממש דיקטטורה. לזה קוראים דיקטטורת מנדלבליט.
האיש הזה בלי קשר לזה צריך ללכת הביתה מהרבה מאוד סיבות אחרות, אבל אם יש לו יד ורגל, אם יש לו יד ורגל במהלך הזה, זה נורא ביום. שכחתי לשאול את ארנפלד אם מנדלמיט הגיש עדות בעניין הזה, מסר עדות בעניין הזה. הוא בטח יוזמן לעדות, לא? הוא היה חייב. תראה, לפי הדיווחים שהלך לסם בסוף השבוע, אני מבינה שמנדלמיט אכן מסר עדות, כי היה שם גם הבדלים בין הדברים שהמאבטח אמר למנדלמיט. אני זוכרת במפורש את אנשי התקשורת, דובריו של מנדלמיט בתקשורת, שאומרים שמנדלמיט לא מסר עדות בפרשה. ואני חייב עוד מילה על זה, רגע. אני זוכרת את זה במפורש. פתאום אני נזכר, את זוכרת האיומים על החיים של מנדלמיט כשהוא עוד לא הגיש את הכתבי אישום, שנכנסו לבית הכנסת וצרחו עליהם? כן, בוודאי. שהשחיתו את המצבה של אבא שלו. מפגיני בלפור. שם לא ראיתי שעצרו אותם וזימנו אותם ופתחו להם תיקים וזה. זומנו אנשים למסור עדות. עד רגע זה, משטרת ישראל מסרבת למסור איפה התיק הזה עומד ומי האנשים שנחקרו. עד רגע זה, שנה וחצי. אני אגיד לך, אם היו כותבים על המצבה פרשת משפטים בושה, אולי היו עוצרים אותם. לא, אולי אם הייתה דתייה ביום שבת. אני חושבת שזה צריך, באמת, זה פעמון השכמה. הדבר הזה, אני חושבת, הוא גם מביא לידי ביטוי את האופן שבו המערכת פועלת, וכולנו צריכים להסתכל על זה מההיבט באמת של אזרח קטן, והיכולת שלך או שלי ללכת ברחוב ולחשוש שנעצר או לא נעצר. אבל דינה, תראי, היום מנדלמיט נפרד משר המשפטים ושיבח אותו על זה שהוא חסם פגיעה במערכת. זה כמה צביעות. זה מנדלמיט, זה הפקיד, אומר לשר, לנבחר הציבור. אני אומרת לך עוד פעם. אני אגיד לך עוד משפט. חיים רמון דיבר על המסע ומתן שהיה בין הליכוד לבין כחול לבן, והוא אמר שניסנקורן לא בדק יותר מדי, קיבל את השמות, אישר למערכת, נתן למערכת. ירן, אנשי שמאל אמיתיים צריכים להבין שמדובר על מערכת אגרסיבית, מערכת מושחתת שצריך לפרק אותה. צריך לפרק אותה, לעשות לה דיקונסטרוקציה ולבנות אותה מחדש. וכל עוד אנחנו לא עושים את זה, הדברים האלה שאנחנו רואים בתקשורת זה הקצפת. למטה, אנשים... קצה הקרחון. נכון, אנשים למטה נשחקים בתוך מערכת של קומבינות. ואנחנו צריכים להתעורר על זה. הזכרת את חיים רמון, יש לו ספר, לא רע בכלל שיצא לאחרונה, נגד הרוח. חלק מהספר עוסק בדעות המדיניות שלו, אני לא מסכים עם מילה כמעט משהו כבר, אבל 200 עמודים הראשונים מוקדשים למערכת המשפט? אני חושב שזה חובה קריאה לכל אזרח. אני אגיד לך עוד משפט. 35 מנדטים הביא בני גנץ, היום אנחנו רואים מה המפלגה הזאת שווה. זה יום כיפור של התקשורת הישראלית, נכון, תקשורת השמאל. שמכרה את הפייק הזה גם. שמכרה לנו אוויר חם. זו אותה תקשורת שהיום מוכרת לנו את הפרקליטות כאיזשהו הורים ותומים, כאיזשהו מערכת צדיקה שאסור לבקר אותה ואסור זה. והנזק הכי גדול של מדינת ישראל יהיה אחרי שאנחנו נבין מה קורה בתוך המערכת הזאת? היום אנחנו מגרדים את קצה הקרחון. היה דיון, אני לא אשכח. היה דיון בבית המשפט עכשיו לפני שבוע, והשופט העליון שאל את זה, מה יקרה אם הכנסת תחוקק חוק שמונע זכות הצבעה לנשים? ואם בית המשפט יקבל החלטה שמונעת זכות הצבעה לנשים, למה בזה אתה לא חושש? תן לנבחרי הציבור לשלוט. תודה על עוד שידור. תודה. אנחנו עוד, יש לנו עוד מערכת בחירות פה, אתה יודע, זה רק התחלנו. אבי גרינצק, תודה רבה, דינה דיין, מפלגת עבודה. את חייבת לי לשידור הבא, זה ליחה. יש לך, הבטחת לי סיפור מעניין, את חייבת לי. יש אומרים לי עוד כמה שניות, זה ליחה. אני לא מסכימה עם רוב הדברים שהוא אומר הכלכליים, אבל יש פה בן אדם שמביא אידיאולוגיה, כלכלית. לפחות זה. זה עדיף לי מגדעון סער שלא אומר שום דבר, זה עדיף לי מכחול לבן שלא אומרים שום דבר. פרופסור זליחה אומר מה. לפחות הוא מביא פה אידיאולוגיה ורצון לשינוי. תפיסת עולם. כלכלית. לקבל. חברים, גם נשים תודה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה כאן מחר בשעה 16:00 בזמן כנסת. נשתמע.